מדברים לעם, ההסכת של לשכת העיתונות הממשלתית. אנחנו מארחים היום את עדן עיני, ראשת מערך ההסברה בעמותת "יזרעאליז". המסבירנים, על הלחימה בזירה התקשורתית העולמית. שלום עדן. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. העמותה. מכשירה מזה חמש שנים, נכון? חיילים משוחררים לקראת הטיול הגדול בחו"ל. ומלמדת אותם להתמודד עם טענות שמותחות כלפי ישראל, מכיוונם של מטיילים אחרים. בצורה שתגרום למטיילים אחרים בעצם להקשיב להם ולהיפתח לדעות שונות לגבי ישראל. אז אני חוזרת איתך רגע להתחלה. מתי, איך, על רקע מה, הוקמה ישראליז. אז קודם כל כיף להיות כאן, תודה שהזמנתם אותנו. אה, הסיפור של ישראליז, האמת, מתחיל ב-2017. אייל. שהיום הוא המייסד והמנכ״ל של ישראליז, יצא כמו כולנו בעצם, ככה להתאוורר אחרי הטיול הגדול. ארז את המוצ'ילה ויצא לטרק ארוך בפיליפינים. אחרי הטרק, כמו כולנו, כל מה שהוא רוצה זה לשבת ליד בר יפה מול הים ולקחת בירה קרה, וזה בדיוק מה שהוא עשה. כשהוא התיישב על הבר, הוא ראה חבורת תיירים צעירים, שניים, שלושה תיירים אירופאים, והוא התיישב עם חיוך גדול והתחיל שיחה. וכשנשאלה השאלה, where are you from? מאיפה אתה? והוא ענה ישראל עם חיוך גד וזה היה רגע מאוד מאוד מעניין עבור אייל, שהוא אמר, אבל רגע, אנחנו אפילו לא התחלנו לדבר, אתם עוד לא הכרתם אותי, אייל. יש את אייל הישראלי ויש גם אותי. ואייל חזר הביתה עם הרבה מאוד מחשבות, הוא גם שם לב שבמהלך הטיול הוא באמת חיפש את ההזדמנויות האלה לתת את המעבר, להכיר אנשים, לתת להם עוד תמונה שהם לא, לא נחשפו בה, גם כאייל, אבל גם כישראל וישראלי. והוא חזר הביתה ואמר, מעניין אם היו עוד מטיילים שהרגישו ככה. ואז הוא שאל שאלה יותר גדולה, מעניין כמה מטייל ואז השאלה הבאה הייתה, מעניין מה אנחנו יכולים לתת לאותם ישראלים ככלים וצדה לדרך שיהפכו את אותם חוויות למשמעותיות יותר, לא רק עבורם כאינדיבידואלים, אלא גם עבור המשתתפים שהם יפגשו בדרך. ומה בעצם היה השלב הבא? מה התשובות שהוא ענה לעצמו ומה הוא עשה עם זה? קודם כל הבנו שהרבה ישראלים צריכים את המודעות שנייה להגיד, יש אותנו, יוצאים מצה"ל, יוצאים מישראל ככה חדורי מוטיבציה לטרוף את העולם הגדול, ויש לנו את הסיפור הישראלי שלנו, שהוא בטוח וברור לכולנו בלב בכל דרך שאנחנו מספרים אותו. אבל בצד השני לפעמים יש איזשהו פער. יש נרטיב אחר שמסופר, יש זוויות אחרות שמסתכלות עלינו, ולא תמיד המפגש בין בין הישראלי הצעיר לבין הצעיר הבינלאומי, הוא מתקיים באותה שפה, אוקיי? לא שפה עברית או אנגלית, אלא יותר בשפה של נרטיבים ואיך שרואים את זה. אז קודם כל דיברנו על מודעות, מודעות לאתגר של תדמית ישראל. איך הצעירים בעולם רואים אותנו? למה הם נחשפים? למה הם לא נחשפים? באיזה כלים אנחנו נשתמש כדי להציג את עצמנו שהם כלים מחברים? איך נמצא מכנה משותף? איך נזהה הזדמנות להקשיב למי שעומד מולנו ולא רק לראות תשובות מהר מדי? ובעיקר, נמצא את הדרכים לסיים בטוב, לדבר בטוב ולהשאיר חוויה שהייתה משמעותית יותר מאשר רק עובדות היסטוריות. אז מה בעצם עושה ישראליזם? יפה, אז אנחנו רגע ניקח צעד אחד ככה אחורה ונעשה זום אאוט בכללי ישראל איז היום היא הפלטפורמה הגדולה ביותר שמפגישה בין צעירים ישראלים לבין צעירים מהעולם. התחלנו באמת בראשית דרכנו בעולם המטיילים ובעולם החיילים, אבל בחמש שנים האלה גם גדלנו והתבגרנו והבנו שיש עוד חזיתות של מפגש. אז חזית מרכזית מאוד שבה אנחנו מפגישים את הצעירים שלנו זה צעירים ישראלים עם צעירים מהמזרח התיכון. הסכמי אברהם הביאו הזדמנות עצומה ובה אנחנו מפגישים יזמים צעירים מישראל ויזמים צעירים ממרוקו על מנת לעשות חיבור בין אנושי במדינות שיש להן אז זאת חזית אחת שאנחנו מפגישים צעירים. והיא עובדת אגב? רצה מדהים, זה אחד הפרויקטים היותר מיוחדים ויותר מרגשים. לפני חמישה חודשים אירחנו בפעם הראשונה בהיסטוריה, המשלחת של 18 מרוקאים צעירים שהגיעו לישראל, וואו. והיו בהיי, אוקיי? <laughs> <laughs> <Okay? laughs> כל <laughs> מה שהם חוו פה, זה הפעם ראשונה, הם לא היו, הם לא שמעו, הם לא פגשו ישראלים לפני המפגשים האלה, זו תוכנית שנתית שהישראלים והמרוקאים עובדים ביחד בזום, ואז משלחת למרוקו, משלחת לישראל, אבל... זה לפרק אחר בפודקאסט שלנו. מגניב, אוקיי. <laughs> הנישה השנייה והחזית הנוספת שאנחנו מתעסקים בה, זה באמת בחזית של הרשתות החברתיות. הקורונה אמנם לקחה לנו את הטיולים, אבל נתנה הרבה הזדמנויות אחרות, שזה מפגשים בין-אישיים ברשתות החברתיות. בקורונה <אז> למעשה הפסקתם עם הטיולים? הפסקנו עם הטיולים, וקרה הסכמי אברהם, והרשת גדלה. אז צמחנו כפול שניים. כלומר, היום יש לכם שלושה זרועות. נכון, נכון מאוד, נכון. Okay. אז יש לנו את מזרח תיכון, יש לנו, לנו ר בה החבר'ה שלנו הצעירים מקבלים מלגה, סטודנטים, אה, מטיילים בארץ אחת לחודש, חווים חוויות אישיות מדהימות וקבוצתיות, לומדים איך לייצר תוכן דיגיטלי ומשולבים בתוך קהילות בינלאומיות ברשת. אם אתם בעניין של אוכל, של צלילה, של טיול, יש לכם את הזווית הישראלית האישית שלכם, לספר את זה גם שם. מגניב לאללה, לא. נשמע ממש מגניב. ונחזור לחיילים שלנו. אז מי בעצם החיילים, מי בעצם הקהל שאתם פונים אליו בכל הנושא של הטיולים? אז אנחנו מבינים היום שהמסלול הישראלי, <laughs> כמו כולנו, זה לסיים תיכון, להתגייס. להשתחרר ולהתחיל לחלום. אז אנחנו באמת uh, בשיתוף פעולה עם, uh, עם צה"ל כבר המון המון שנים, ואנחנו פוגשים את החיילים ככה צעד וחצי לפני השחרור, בין אם זה בכנסי המשתחררים, שאגב מתקיים ממש עוד שנייה בספטמבר, אנחנו כבר נהיה בכנס המשתחררים הבא, וגם אנחנו פוגשים אותם בתוך ההכנה לקראת השחרור בתוך הבסיסים של צה"ל, צה"ל מקיים גם כנסים בתוך הבסיסים עבור יחידות, ואנחנו משולבים בתוך התוכן כהכנה לשחרור, כי גם צה"ל הבין מהר מאוד שהיום יש ואקום, שבו אנחנו לא נותנים מספיק כלים, לצעירים שלנו ביציאה לעולם הגדול, גם פרקטיים, כמו איך עושים ביטוח, ולמה אנחנו צריכים ציוד טוב, ודברים חשובים כאלה. אבל גם צדה לדרך בהיבט הפסיכולוגי, המנטלי והנרטיבי שלנו, ולהגיד, אתם יוצאים לעולם שחושב עלינו קצת דברים שונים ממה שאנחנו יודעים, הנה קצת צדה לדרך שתעשה לכם את זה יותר קל ויותר אה, פשוט. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו פוגשים אותם, עושים אה, הרצאה אה, של 45 דקות עד שעה חשיפה לנושא, מודעות וקצת כלים, ומזמינים אותם להצטרף לסדנת ישראליז בטיול הגדול, זו סדנה שמתקיימת אחת לחודש, סדנה של ארבע שעות, אה, שמחולקות לתוכן עשיר ומשמעותי. חלק, נ אנחנו בעצם חושפים אותם, כמו שדיברתי, עומק טיפה לאתגר, מגמות בינלאומיות שיח, מה דור הזי z ככה מדברים, ומאיזה ערך ואיזה נקודת מבט אנשים שרואים את ישראל מספרים לעצמם סיפור בגלל הרקע האישי שלהם. אנחנו מדברים הרבה על היכולת להקשיב לא רק למילים, אלא לדברים שקורים מתחת ולבחור איך אנחנו בוחרים להגיב. כמובן שלמי שמגיע, אנחנו מביאים יועץ טיולים מומחה שידבר טיפה על יעדים בטיול ואיך לעשות את זה נכון. ואנחנו כבר על הדרך בארץ, להתחיל לתרגל את כל הדברים המגניבים שהרגע דיברנו עליהם, hands on עם בירה מול הים, תראי לי מישהו שיגיד לזה לא. <laughs> ובכל זאת, ארבע שעות <laughs> אתם, אתם מעבירים אותם סדנה. זה באמת מספיק עכשיו לחייל צה"ל להסביר על ישראל בחו"ל? אני חושבת שאנחנו פחות מדברים על להסביר על ישראל בחו"ל, ואולי זו הנקודה והחידוש שיזרעאליז מביאה איתם. אני חושבת שמה שמאוד מאוד ייחודי במה שיזרעאליז עושים, זה ההבנה שאנחנו לא באנו לדבר על, אנחנו באנו לדבר עם. והנכס הכי גדול שלנו, לפי מה שאנחנו מאמינים בישראל, זה אנחנו, זה הצעירים הישראלים, זה אנשים שבאים עם הסיפור האישי שלהם. עובדות והיסטוריה, אפשר שעות להסתכל בגוגל ולהביא, אבל החוויה הזאת של המפגש האמיתי, על הבירה מול הים, על לעשות את הטרק הזה ביחד, על ללמד אותו איך מתבלנים את השקשוק הנכון כשמכינים אותה ביחד בהוסטל, זה רגע שיזכרו יותר מאשר הוויכוח מה קרה ב-48' או לא קרה ב-48'. זאת שני, זה אבל גם הנקודה שבה אייל בעצם הבין שיש צורך, כלומר, לא אייל הבין שיש צורך אה, בשני ממדים, ומה שאת מדברת הוא מאוד נכון, אנחנו מדברים הרבה גם בסדנות שלנו על שאלות קשות. איך אנחנו מתמודדים עם שאלה קשה, איך אנחנו בונים אה, טיעון שמרגיש לנו בנוח, שאנחנו מרגישים שאנחנו מספרים גם עובדה חשובה, אבל גם מתוך פן אישי. כי בסוף אנשים מתחברים לאנשים לפני שהם מתחברים לרעיונות. ולכן היכולת לבוא ולהגיד, אנשים צריכים מודעות שנייה לסיטואציה, וזה מה שאייל הבין, שיגיד, אני חטפתי שוק, זה מה שהוא אמר. ואחר כך הוא אמר איזה כלים אנשים צריכים כדי לעשות את זה טוב. עכשיו, יהיו את האנשים שיקומו וילכו, ויהיו את האנשים שיחבקו ויגידו, וואו, רק חיכיתי לפגוש ישראל, ויהיו אנשים שיגידו, וואלה, בוא נדבר. ואנחנו רוצים לתת את ההזדמנות לישראל, לישראלים שלנו להבין שיש מנעד. ביכולת שלנו אה, לייצר חיבורים, אם זה טריגר, כי אנחנו מגיבים לאיזושהי שאלה ששאלו אותנו, ואיך אנחנו עושים את זה, אנחנו לומדים את זה בסדנאות, ועד יוזמה, שאנחנו בעצמנו יוזמים משהו, זה יכול להיות, בואו ביחד נלך לצבוע את הבית יתומים הזה בגואטמלה, במקרה אנחנו ישראלים, ועל הדרך אנחנו נספר לכם מאיפה באנו. זה יכול להיות לשבת על מדורה פעם אחת עם אנשים שהם לא ישראלים, ופשוט לפתוח שיחה עם מישהו שחדש לנו. אבל אתם בעצם ממוקדים בסדנאות להסברה, או בואו נגיד לתקשורת, בעיקר עם אלה ש שומרים... וואלה, ישראל, ספר לי עוד. נכון. לא על אלה שקבלים והולכים, ולא על אלה שמחבקים, כי בעצם אלה כבר, שני אלה תפסו צד כבר. יש גישה שאומרת בעולם הפרו-ישראלי שלנו, שאנחנו מדברים עם כולם. את אף אחד אנחנו לא באים לשכנע. המשוכנעים משוכנעים משני הצדדים של הקשת, נכון? אבל אנחנו כן יודעים שכולם מקשיבים לנו. גם אם אני מדברת עם אנשים שלא אוהבים אותי, וגם אם אני מדברת עם אנשים שמאוד אוהבים אותי. ולכן ברור שאנחנו מעודדים את הצעירים שלנו לדבר עם כולם. יהיה להם יותר מעניין לשמוע ולדבר עם אנשים שמתעניינים וירצו לשמוע עוד, ולכן יהיה שיח שהוא... פינג פונגי כזה, ולא רק חד צדדי והטחות. אבל לפעמים אין את הרגע הזה שמישהו בא לדבר, את יודעת, אוקיי, ישראלי מגניב, עד כמה מעניין אותו בוא נגיד לדבר על פוליטיקה עד שהוא יוצא לטייל בעולם? אני מדברת גם על הישראלי וגם על המטייל השני. אני חושבת שמה שעובר מאוד מאוד ברור בתוך הסדנאות שלנו, זה שאנחנו לא מדברים על זה בכלל גם עם החיילים, או עם המשתתפים. על פוליטיקה? בכלל. אנחנו לא מדברים על פוליטיקה, אנחנו גם לא מדברים על הפלסטינים כי זה לא הנושא, אנחנו מדברים עלינו כאנשים שיכולים לייצר חיבור עם סיפור אישי שלנו, אנחנו עוזרים להם לבנות את הסיפור הישראלי שלהם, אנחנו עוזרים להם לזה. אם תגיע השיחה על פוליטיקה, יש לנו קיט דיגיטלי שנש... שנמצא תמיד בטלפונים של המטיילים על ספרייה דיגיטלית לגבי עובדות היסטוריות כאלה ואחרות, אם אתם רוצים ואתם מגיעים למעמד של לדבר ואתם צריכים עזרה עם זה, there it is. אבל הרעיון כולו הוא להגיד, אתם מעניינים, הארוחת שישי שלכם מעניינת הרבה יותר מהמבצע האחרון, או איך אתם רצתם למנקלט, הרבה יותר מעניין אם ישראל תקפה קודם או לא, או לא תקפה קודם. הרעיון הוא לא לדחוף אנשים למקומות שלא נוח להם, אלא לייצר מקום מספיק נוח, כדי שהשיח יהיה רחב, מחבר ומשמעותי. יש איזשהו מושג הסברתי שנקרא הסברה של עגבניות שרי. על שם עגבניות השרי שלרוב את יודעת מקשטות את ההסברה הישראלית שמתעסקת רק בטוב, בחדשנות, בכיף, ומתעלמת בעצם מהטיעונים הקשים. עכשיו, איך מה שאתם עושים שונה? כי, כי ברגע שמגיעים בעצם טיולים קשים, אתם בורחים לסיפור החיים האישי. שוב, אז אני אגיד ככה, טיעונים קשים זה טיעונים שכל אחד חווה קושי אחרת. אנחנו, ישראלים שמגיעים במגוון מאוד מאוד רחב מגיעים אלינו, מגיעים אלינו דתיים, חילונים, יהודים, לא יהודים, כי כולם מטיילים וכולם פוגשים אנשים ולכן לכל אחד יש שאלה קשה שהיא טיפה אחרת. נתחיל עם זה. הדבר הנוסף הוא, כשאנחנו מדברים על ישראל, אנחנו בדרך כלל מחלקים את הנושאים לשלוש, תדמיינו איזשהו פאי שמחולק לשלוש זירות, ואנחנו מבינים שלהעביר מסר לישראל אפשר בשלוש דרכים. יש את מה שקורה לו המציאות המורכבת ולפעמים אנחנו נבחר לדבר על המציאות המורכבת וברור לנו שעכשיו השיח על השולחן הוא לדבר על המציאות המורכבת של ישראלים, המציאות המורכבת של פלסטינים, הצעירים שלנו יבחרו לבוא עם עובדות או יבחרו לבוא עם סיפור אישי אבל הם יהיו וינכחו בתוך השיח על המציאות המורכבת. חלק אחר בפאי הזה מדבר על הפנים היפות של ישראל. נכון, עגבניות שרי, ואני אגיד משהו שלפעמים קשה לשמוע, ישראל היא מדינה שיש בה הרבה יותר מרק סכסוך. יש לה תרבות יפהפייה, ואוכל מדהים, ונופים יפהפיים, ולפעמים שווה לדבר עלינו גם כמדינה בפני עצמה שיש לה הרבה מאוד מה להציע. והפאי השלישי נקרא ערכים אוניברסליים. לפעמים, זה לא לדבר עלינו בכלל, <laughs> זה לדבר ביחד על ערכים שאני ואת, או אני ואותו סמנתה, אותה סמנתה שאני אפגוש, מאמינות בה, כי אנחנו בני אדם בעולם הזה, ויש לנו ערכים משותפים. זה יכול להיות זכויות אדם, זה יכול להיות בעלי חיים, זה יכול להיות טבעונות, זה יכול להיות אומנות, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים. והיופי הוא לשזור. לא רואים אותי פה בפודקאסט, אבל אני בעצם עושה תנועות עם ידיים שמחברות. השזירה הזאת בין... לדבר על מציאות מורכבת ועורך אוניברסלי, יגרום למי שעומד מולי להגיד, אני לא יודעת אם אני מסכימה איתך עד הסוף, אבל אני מבינה מה את עוברת. או אני יכולה להתחבר שזה מורכב. או אני אצא מפה בתחושה שאומרת, אוקיי, זה הרבה יותר גדול ממה שאני אומרת, אבל החוויה עם עדן הייתה משמעותית, וכשפעם הבאה יקרה משהו, את עדן אני אזכור. את יודעת לומר לי מה הטענה שמגיעה מצד מטיילים, שכן מוכנים לדבר? שתמיד איכשהו תופסת את הישראלים במקום לא מוכן? אני חושבת שבדרך כלל זה שאלות מאוד מאוד ספציפיות על מקרה. זה מצחיק, זה מנעד כזה של או שאלה מאוד מאוד ספציפית כמו למה הרגתם את הילדה בת חמש, אוקיי? Okay, ואז זה כל כך צר. ואז you have to say, it's very complicated, you have to understand, <laughs> נכון? <laughs> זה התשובה הראשונה. <laughs> או שלפעמים של זה שאלות כל כך, כל כך, כל כך רחבות של אה, למה כבשתם אה, בלה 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 או 48, או שאלות שכאילו האנשים שלנו אומרים, רגע, מאיפה אני בכלל מתחיל? <laughs> יש לכולנו סיפור שאנחנו באים איתו. ובתוך הסיפור הזה הם שוזרים בעצם את העובדות והדרך שלהם לספר. מטיילים שלנו סיפרו שהם הגיעו לאיזשהו ויכוחים וכחניים וזה, אבל בסוף היה חיבוק וצ'פחה והלכו ככה לשבת והמשיכו את היציאה הזו במקום טוב. ואם יש משהו ומסר הכי חשוב שאני רוצה להגיד מהרעיון מה, מה, מה הזה בהקשר הזה של אנשים נורא מפחדים, איך אני אדע מה לענות, זה לא תמיד על התשובה שתיתן אם שכנעת או לא. זה שהשתתפת בשיח. בעולם ההסברה או בעולם של דיפלומטיה ציבורית, אנחנו מדברים על ישראל בשני רבדים. יש את הרובד של To educate, לחנך ולהעביר ידע, ויש רובד של נורמליזציה. כשאני אומרת נורמליזציה זה אומר להפוך ישראלים לנורמליים במרחב. זה להפוך אותנו להיות אנשים שכיף להיות איתנו, שיש לנו מה להציע, כי אנחנו גרים באזור שיש לו... ככה היסטוריה טיפה מורכבת, ומצב פוליטי טיפה לא נוח, אבל אנחנו חלק מהעולם המערבי ויש לנו הרבה מה להציע. ואנחנו נעים בין השניים, בין היכולת להביא ערך לבין just to be, אוקיי? Okay? פשוט להיות עם האנשים סביבנו ולתת להם את, את הערך הזה. יש איזה שהם נימוקים נגד ישראל שאת שומעת ממטיילים שהם חוזרים הכי הרבה, חוזרים כל הזמן? עולה הרבה העניין של עזה. עולה הרבה העניין של ישראל והגבולות שלא נפתחות, עולה הרבה העניין של הצבא, הרבה שאלות עולות על הצבא. וזה גם בא בגלים, אנשים צורכים את המידע שלהם על ישראל בביסים קטנים, כן? בכל מיני אירועים כאלה שקורים ברשת, אבל אנחנו מנסים תמיד לבוא ולהגיד... כן, זה קרה, נענה לכם על השאלות, אבל לייצר איזשהו תהליך אה, שפותח את ההזדמנות לדבר על דברים הרבה יותר אה, רחבים מרק הסיטואציה הזאת. אה, עכשיו, לפעמים יש תחושה, אה, בוא נגיד מהצד, אה, כמי שרואה את זה, מטייל אחד יוצא, מטייל אחד, אחד פה, אחד פה, אחד שם, ומשכנעים גם פחות או יותר כמותית אותו דבר, מטייל אחד פה, מטייל אחד שם. ומאוד מאוד קשה להצביע על זה ולומר, הופה, זה מה שישנה את פני ההסברה הישראלית, זה מה שישנה את תדמית ישראל בעולם. כי כאילו, את יודעת, כמה כמה כבר? אז קודם כל כך, אני צוחקת פה מאחורי המיקרופון, <laughs> כי בעולמות שלנו למדוד השפעה זה כמעט בלתי אפשרי. כאילו בעבר עבדתי ועבדתי עם ארגונים שבאמת יש דברים כמותיים יותר שאפשר למדוד, אבל גם הארגונים הגדולים ביותר שאנחנו גאים שהם חלק מהאקוסיסטם שלנו, יהיה להם מאוד קשה להגיד. איך אנחנו משפיעים, מה זה האפקט הזה, האקס-פקטור הזה שכולם כמהים אליו, ואיך מראים אותו ומוכיחים לעולם. הנה, שינינו את דעתם של כולם. אז קודם כל, נכון, קשה מאוד, קשה לי להוכיח כמה מטלים שינו את דעתם. אבל אני כן יכולה לצאת לך את הסדר מחשבה הזה. רק בחודש יוני האחרון יצאו 780 אלף ישראלים לטייל בעולם. יצאו מהארץ. אוקיי? Okay, טיילו וזה. כל אחד מהם כנראה נתקל בין 4 ל-5 אנשים במהלך הטיול שלהם. טיול קצר, טיול ארוך. במידה והייתה להם איזושהי חוויה משמעותית, כיפית, מדהימה, כאלה שאומרים, וואו, אולי אפילו נשמור על קשר, אותו בן אדם מנורבגיה, מאוסטרליה, מארצות הברית חוזר הביתה ואומר, אתם לא מבינים, פגשתי אה, בחורה ישראלית. שלי, ממש ממש כיף איתה. וזו הפעם הראשונה שפגשתי ישראלית, לא חשבתי שככה זה יהיה. אז יש לנו איזשהו אפקט א� עכשיו, אנחנו לא באים לשנות את העולם, אנחנו באים להיות בו ולעשות את זה טוב. אז זה, זה איזושהי הבנה שאומרים, אם זה מיינדסט שהיינו יכולים לתת לכל הצעירים שפוגשים אותנו ולהגיד, תזהו את ההזדמנויות, ועל הדרך תעשו משהו טוב גם עבור מי שעומד מולכם, אבל גם מי שנמצא אה, פה בבית ו וישמעו על ישראל עוד פעם, והחוויה תהיה כל כך כיפית וחיובית, אז עשיתם את, ה את המנה היומית הטובה שלכם אה, ליום הזה. הסדנות שלכם הן חובה לכל חייל, או שזה מי שבוחר להשתתף מגיע? היום אנחנו נמצאים בכמה ערוצים דרך צה"ל. יש לנו את סדנות השחרור, כמו שאמרתי, בתקווה בקרוב גם להתחיל לעבוד עם לוחמים לקראת שחרור, לחזור איתם. סדנות השחרור אתם. זה כל חייל מחויב. צה"ל עובד טיפה בצורה יותר מורכבת, כל חייל עובר פשוט דרך ערוצים שונים, דרך אגפים שונים, אנחנו נפגשים עם חיילים בודדים, אנחנו נפגשים עם לוחמים, אנחנו נפגשים עם חיילים כלל צה"לי, אנחנו נפגשים עם אוכלוס ברשת, בישראל איזה בטיול הגדול. אז מה החיילים שאת כן אה, פוגשת ואת כן רואה? אה, את יודעת לומר לי עד כמה הם מגיעים גם בלעדיכם מוכנים, א', אה, להסביר על ישראל, ב', כמה טוב הם עושים את זה? כן, אז אני אגיד קודם כל שאני, אני ככה לא סיפרתי לעצמי, אבל אני, אני בתחום כבר הרבה זמן, ואני יכולה להגיד שבשלוש שנים האחרונות, יש קפיצה מדהימה במודעות של הצעירים ישראלים לסוגי התדמית ישראל בעולם, בעיקר, בעיקר בגלל הרשתות החברתיות. אנחנו מדברים על אה, טיק-טוק, אנחנו מדברים על אינסטגרם, אנחנו מדברים על בלה חדיד, אוקיי? Okay. שמביאה איתה הרבה, הרבה, הרבה מאוד... אה, זה יישמע מצחיק כשאני אומרת את זה, אבל זה הפך להיות טרנד. כן. Yeah. אוקיי? זה טרנד לא במובן הזול של המילה שחולף, אלא זה טרנדי. וזה ערכי, אני מנסה עם האצבעות פה, להתעסק בנושא הזה של ישראל משני הצדדים. ולכן אנחנו מזהים צעירים שזה לא עוזר להם לגמרי כשאני מדברת על אתגר תדמית ישראל בפעם הראשונה. הם מבינים במה מדובר, הם מבינים את הקשיים, מבינים מה אנשים בעולם אומרים עלינו, והרבה מזה בגלל הרשתות. הם מבינים ויש אבל גם מוכנות. מאוד, אנחנו ממש ממש מוצפים בבקשות של חבר'ה צעירים שמחפשים הזדמנויות לפעול. עכשיו, מה שמאוד מיוחד אצלנו בישראל זה שבין היתר לזה... שאנחנו ארגון מאוד צעיר בווייב שלו ובאופי שלו, אנחנו פותחים את שערינו בעצם לכל מי שרוצה להתעניין, בין אם הוא סטודנט, בין אם הוא חייל, בין אם הוא דברים כאלה, ואנחנו פותחים את שערינו לקהל הרחב בהרצאות תוכן, בהזדמנויות למפגש. כשפרצה המלחמה באוקראינה, היינו פעם ראשונה, הרמנו כפפה מאוד מיוחדת ואמרנו, בואו נעשה מפגש בין צעירים ישראלים לצעירים אוקראינים, כדי לשמוע גם מה קורה בצד שלהם. והגיעו למעלה מ-100 משתתפים ישראלים שפשוט ר <עכשיו>, אני יודעת שקיים היום בעולם, ומן הסתם הרבה מאוד מטיילים ישראלים נתקלים בו, וזה הנרטיב הזה של שיח הצדק. Okay. כלומר, הנקודה הזאת היא של צריך להיות צודק, יש עוול שנגרם לפלסטינים, וכשמדברים על דוגמאות ספציפיות בהקשר הזה, או על הסברה, תמיד יש כן, אבל הם לוחמי חופש. כן, נכון, הם ביצעו פיגוע בסדר גמור, הם שלפו את הסכין הראשונים, הם ירו את הטיל הראשון, אבל זה כי הם נאבקים פה במאבק יומיומי על חוסר צדק מצד מדינת ישראל. וזה משהו שאת יכולה לראות שמאוד מאוד בוער, בין אם זה באירופה, בין אם זה בארצות הברית, בכלל במדינות המערביות. איך אנחנו יכולים לבוא ו... בוא נגיד מה התגובה שלנו, הישראלית האידיאלית בעינייך. יש מושג שנקרא פוליטיקה של זהויות, אינטרסקצ'נליטי באנגלית. וזה אומר שהעולם היום, בעיקר עוד דור הצעירים, אני גם ספציפית גם מדברת על ארצות הברית, צעירים אמריקאים, שבעצם יש צורך מאוד מאוד אה, חזק להיות עם זהות מובדלת, שהופכת אותי לייחודי, שנותנת לי את הסיפור האותנטי, שנותנת לי זהות. אוקיי? ולפעמים יש קונפליקט בפוליטיקה של הזהויות האלה. אני אתן לך דוגמה איך זה, או לא קונפליקט בהכרח, אבל איזשהו צורך להילחם עבור זהות גם של אחרים שדומים לי. אם אני אישה אפרו-אמריקאית שעוברת דיכוי, יש אג'נדה uh, שבאה מעולם הפינימיזם אומר שאני צריכה להילחם את, מלח... את כל המלחמות של כל האנשים האחרים שעוברים דיכוי, כי אני בעצמי מיעוט. אוקיי? Okay? אז אם אנחנו שמים רגע את המשקפיים של אותו דור שאומר, אם אני רואה את עצמי כפליט ממקסיקו שחי בארצות הברית, חובתי המוסרית להיאבק גם במאבקים של פליטים ממדינות אחרות. וזה הולך וגדל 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 לכל הסקטורים, מהקהילה הגאה ועד הקהילה האפרו-אמריקאית ועד גזע ודת ומין וכן הלאה וכן הלאה. אז כשאנחנו חושבים על האנשים, עם איזה טיעוני צדק הם באים אלינו, בואו נשאל רגע איזה טיעוני צדק הם נותנים לעצמם. איפה הם פוגשים? האם הם מדברים את הסיפור של הפליט הפלסטיני, או את הפליט המקסיקני שהם בעצמם חווים? וכשהם חושבים על ישראל אל מול הפליט הפלסטיני, את מי הם מספרים? אל מי הם מקבילים אותנו? מי הטנק שעומד מולם שזה לא אנחנו? יש כנראה מולם טנק. אחר שגורם להם לחשוב ולהרגיש את הצורך הזה במלחמק ומאבק צדק עבור עם שזה לא שלהם. That been said, כל זה נאמר, אנחנו בעצם גם מבינים שאנחנו כישראלים עושים לפעמים איזושהי טעות קטנטנה ועונים עם משקפיים של ישראלים, טעות. טבעית לחלוטין, כי הם לא יודעים מה זה אומר להיות בשירות חובה, והם לא יודעים מה זה לאבד אח או בן דוד או חבר קרוב, והם לא יודעים מה זה לגדול בצל האינתיפאדיה השנייה של מפחדים לעלות על אוטובוסים, והם לא יודעים מה זה אומר לפנות את הבית כשצריך, אוקיי? יש לנו סיפור מאוד מאוד מורכב. ולפעמים אנחנו מאוד ממהרים להגן עליו, מבלי לדעת שיש צד שני שיש לו זהות מסוימת, שסיפרה לעצמה סיפור מסוים, שחובה משהו מסוים עבור עם אחר, וקודם כל צריך להכיר בזה. קודם כל צריך להכיר ולהגיד, יש למעלה משתי מיליון אנשים היום בעזה שחווים קושי עצום, וזה נורא. זה באמת, זה 1.7 כמעט, זה מיליון צעירים שכנראה אין להם עתיד. ואנחנו מבינים את זה, ואנחנו צריכים להכיר בזה גם כאנשים שיודעים מה יוצאים משם. יודעים מה קורה ויודעים מה אנחנו חוטפים מהאנשים האלה שאין להם עתיד, או מארגוני, מארגוני טרור שלהם. אבל אנחנו כן יודעים שאם אנחנו לא נכיר שנייה בקושי של האנשים שיושבים שם אל מול הבן אדם שיושב מולנו, איבדנו אותו. <אז> איבדנו, איבדנו כי אנחנו נרגיש שאנחנו לא באותו סל ערכים, שאנחנו לא באותו שיח. אפשר גם לשבת ולהגיד מול בן אדם, אין לי את התשובות, זה גדול ממני. אני כן יכול להגיד שאני בן אדם שאכפת לו, אני בן אדם שגם אכפת לו מהבית שלו, ואני חי בעולם שהוא מורכב לי כרגע. זה נשמע אבל כאילו ישראלים בכל טענה, בכל uh, מפגש מול מטיילים אחרים, צריכים לעשות שמיניות באוויר כדי להסביר את עצמם, וכדי לשכנע ולהגיב בסבלנות. עכשיו, זה משהו שלפעמים, את יודעת... למי יש ראש לזה בגיל 20 כשאתה יוצא מהצבא והולך טייל? אז אני אגיד שנתחיל אה, מזה שלא כולם כל כך מתעניינים בנו. <laughs> אני יודעת שעכשיו אנחנו מדברות על ה-hardcore מייקר שיש שיחה, זה לא תמיד קורה. אבל כשזה קורה, בואו נהיה ערוכים לזה. וגם כשזה לא קורה, אז בואו נספר על משהו מגניב שקורה כדי שכשהמילה ישראל תעלה פעם הבאה... זה לא יהיה אותן תמונות על המסך של מלחמה, אלא זה יהיה אותן תמונות שלימדתי אותך איך להכין שקשוקה לפי המתכון של סבתא שלי, או אני סיפרתי לך איך זה נראה שאנחנו עושים יום כיפור בתל אביב. לא יודעת, אני ככה זורקת רעיונות. אבל את צודקת, לנו הישראלים יותר קשה מימים אחרים לספר על מאיפה באנו. נכון, ובגלל זה אנחנו פה. לך באופן אישי, בוא נגיד מה הרקע שלך בהסברה של ישראל מעבר לסדנות של ישראליס? אז אני אה, באמת באה, בא, אני נמצאת בעולם הזה של תדמית ישראל בעולם, עולם של דיפלומטיה ציבורית כבר עוד מעט אה, תשע שנים. אה, אני קיבוצניקית, אה, בת לאימא קנדית ואבא סורי. <laughs> כן, אז זה מיקס מיקס, תכף אני ככה אתן את הסיפור. אה, אז יש לי אנגלית מהבית, ומי, ואני גדלתי בוואדי ערה, בקציר, ביישוב קטן בוואדי ערה, ואני חושבת שדווקא בגלל שהרגשתי שאני באה ממקום כל כך מורכב, וכל כך מעניין תפיסתית בזהות הישראלית שלי, אה, והייתה לי את היכולת לדבר ולספר את הסיפור שלי בעוד שפה, אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות כל החיים. <אז> לספר את הסיפור שלנו על כל המורכביות שלו. ורגע מאוד מאוד מכונן ומשמעותי שהבנתי שיש לנו... הזדמנות על, בטח ובטח כשמדברת על, על מה שישראלים עושים, היה כשהייתי סטודנטית באורנין, למדתי חינוך, וטסנו להתנדב עם פליטים סורים. למדתי בינוי קהילתי, וטסנו לראות איך אנחנו עוזרים לבנות קהילה של פליטים סורים בברלין. עכשיו, אני סורית, הם סורים, הם עוד לא ידעו את זה. ואנחנו מגיעים למפגש הראשון עם הסורים, מקבוצה צעירה של, כאילו, קבוצה של עשרה ישראלים. ואמרו לנו, חכו רגע, אל תגידו שאתם ישראלים עדיין, הגרמנים ככה ניסו לייצר אווירה יותר קלילה בהתחלה, ואנחנו מתחילים לדבר איתם, כל אחד עם הבירה והחצי פיתה עם חומוס שלו. ואני מתחילה לדבר עם בחור בשם אמרו. אמרו, בן 25, חתיך. מהנדס, אנגלית רהוטה, יפייפייה, שיחה מרתקת, ובאיזשהו שלב הוא אומר לי, So, where are you from? ואני עם חיוך כמו אייל, מחייכת ואומרת, what do you mean, I'm from Israel. מה שאמרו עשה אז הוא התכופף, והסתכל לכיוון הגב שלי. I was thinking he's checking me out, כן? חשבתי שהוא כזה <laughs> בודק איך אני נראית, אבל אמרו חיפש זנב. ואחר כך העיניים שלו נדדו גם לראש שלי. Yeah. והוא חיפש קרניים. ואני אמרתי, די, אחי, אתה מהנדס, אתה כאילו עם אנגלית רהוטה, אתה בעולם המערבי, אתה, אני, אני הייתי בהלם. ואז הוא תפס את עצמו לשנייה, והוא תפס את הפה שלו ואת הפנים, והוא אמר, אני כל כך מתנצל, אני לא פגשתי ישראלי או יהודי בחיים שלי, וכל מה שאני יודע לכם, זה שיש לכם זנב וקרניים. ואת עומדת מולי, ואת מדברת אנגלית, ואת מעניינת ואת מצחיקה וכיף לי איתך, ופתאום את ישראלית וזה מתנגש לי במוח, אני לא חשבתי, אני לא ציפיתי. אתם יכולים לדמיין מה קרה כשאמרתי לו שאני גם חצי סורית ואני מחלב, כי הוא מחלב. כאילו המוח שלו כזה התנפץ לרסיסים, ובשעתיים אחר כך ישבנו והחלפנו מתכונים של סבתות, ודיברנו על מה יש לנו על השולחן, וגילינו שאנחנו אוכלים את אותם מאכלים, וגילינו שהסאבים שלנו... עבדו באותה תעשייה בחלב, ו... וזו אותה חוויה כל כך כל כך מעצימה, שיום לפני שחזרתי לארץ, תמיד מביאים כזה מתנות למארחים, כזה קצת שמן זית וטחינה, ונשאר לי קצת מהמתנות שלא הבאתי, ותפסתי את אמור רגע לפני שנסענו, אמרתי לו, היה לי נורא כיף איתך, באמת, זו הייתה חוויה סופר משמעותית בשבילי ונוצעת לך משהו קטן, ואמור התחיל לבכות. התפרק בבכי וחיבק אותי חזק חזק, ואמר... וואו. אין לי לאן לחזור, אין לי בית. סוריה מבחינתי היא כבר לא מקום שאני אחזור, ובחיים, בחיים, בחיים לא חשבתי שאני ארגיש כל כך בבית עם ישראלית יהודייה על אדמת גרמניה. וזו חוויה שאני רוצה לכל ישראלי, לכל צעיר שמטייל בעולם. לא עם אמרו הסורי, אבל עם כל אחד שיראו אתכם. לא את המדבקה שיש לכם על המצח שאתם ישראלים, כי אתם מעניינים ואתם מצחיקים ואתם ספונטנים ואתם יזמים ואתם מרגשים ואתם אחרים בנוף הצעיר והעולמי הזה. אני אומרת לכם, כאילו אני אומרת לך ואני אומרת לכל מי שמקשיב, אנחנו באמת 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 יכולים להציע המון, happens to be שאנחנו גם ישראלים. אוקיי? Okay? שזה לא יהיה הקשת והחץ וקשת הזה לרוץ ולספר את כל העובדות וההיסטוריה. יש המון ארגונים מצוינים שעושים את זה. אנחנו מזמינים אתכם לבוא להיות אתם עם תבלון כזה של הזדמנות לעשות משהו משמעותי למעלה ולעוף על הטיול שלכם. מהמם. ולסיום עדן, מה את ככה מאחלת להסברה ישראלית, למטיילים בחו"ל, בנוסף לכל האיחולים שערבת להם עכשיו? <laughs> אני מאחלת uh, לדעת לזהות הזדמנויות. אוקיי? Okay, אני מאחלת לכולנו, גם לה, להסברה, לעולם הישראלי, לזהות הזדמנויות שבהן אנחנו יכולים לספר את הנרטיב שלנו במקום שהוא באמת ינחת. על אוזניים שרוצות לשמוע ולהקשיב ולהתחבר אליו. לא תוך, תוך צדקנות ומאבק והיסטוריה ועובדות, עברנו את זה, אוקיי? אנחנו פה, כאן ועכשיו, בואו נייצר חיבורים משמעותיים שיבנו את הדור הזה, אוקיי? זוכרים? Uh, education מול נורמליזציה, בואו ננרמל את עצמנו בתוך העולם כאנשים שרוצים להיות איתנו ושכיף איתנו, uh, ובסדנאות שאנחנו מדברים על זה המון, ואני חושבת שיש פה דור מדהים של אנשים צעירים שעושה פלאים, אני רואה אותם יום-יום. יום אצלנו ב israelis ואני יודעת שהם הולכים גם להוביל מהלכים מאוד משמעותיים במדינה שלנו, ואני מתרגשת לראות מה יקרה גם בשנים הבאות. עדן, תודה רבה. תודה לך. אני נורא כזה.